תראי, יש כל מיני אגדות, יש ספר של חוזה. שם הוא יודע בדיוק איפה הוא נולד, מה היה לפני מותו, לפני שהוא נולד, מה קרה לו, מה שהוא היה בתקופת חייו, וזה מופיע לנו כסיפור חייו. וזה גם, נדמה לי שהכותרת היא סיפור חייו של שבזי. אבל הכל זה אגדות עם. הכל אגדות עם. לא יוצא, למשל, איזה איש שחיבר משהו ומישהו אחר חיבר אותו. אני יודעת. קורה. דמותו של שבתי אנגמטית. היא ממש דמות אנגמטית. אנחנו לא יודעים הרבה עליו. אנחנו יודעים שנת הולדתו, בוודאות, כי נאמר עליו, הוא כתב בעצמו, אנשים אחרים כתבו. מתי הוא נפטר? אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים שהיו לו 3 ילדים. אנחנו לא יודעים מעבר לזה. יש כל מיני אגדות על מה קרה איתם. אנחנו לא יודעים בוודאות. יש סיפורים על ביתו, כל מיני סיפורים על ביתו שמעה. אנחנו לא יודעים. נכון, לא נכון, אפשר להניח שזה לא נכון, כי אגדות עם מתגלגלות, ויש להם תבניות מיוחדות שהן דומות במקומות שונים. תראה, אגדה של הבת שלו, אגדה של הבת שלו, יש אגדה שהאימאם, או השליט המקומי, רצה את ביתו של שבזי לבנו. ואם אני לא טועה בסיפור האגדה, שבזי לא סירב. ואז בדרך לטקס הנישואים, קרה משהו בעזרתו של שבזי, והיא נפחה את נפשה, היא נפטרה. זאת אומרת, היא לא הגיעה הזיווג. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן את הפחד של הקהילה. הפחד הקהילה שהנשים, הבנות, יגיעו לעולם האסלאם, יגיעו לחברה המוסלמית, לזליגה הזאת, לפחד הזה שזה מה שיקרה. והנה, כדי שלא יקרה, אנחנו רואים אותה שהיא מתה. יש לי מאמר שכתבתי בו על התאסלמות מרצון של יהודים בתימן. ראיתי הרבה מקרים שיהודים שפנו לעולם האסלאם התאסלמו. מהן נשים שברחו מכאב בתוך הבית, או מבעל שלא נתן להם גט מחיים אומללים, והם הלכו. או נשים שהתאהבו, פשוט ככה, התאהבו ב... מישהו. והן הולכות ומתחתנות עם המוסלמי הצעיר שהם התאהבו בו. ואז ההורים באים ואומרים, חטפו אותה. וכאשר אחד היהודים של האימאם בא ושואל אותה, את הנערה, את רוצה לחזור הביתה? היא אומרת, לא. ואני גם לא רוצה לראות את המשפחה שלי. זה אחד הדוגמאות. יש לנו עדות אחת, אחת העדויות שאני מכירה, יש עדויות אחרות. יש מקרים גם אחרים. יש כאן את הפחד הזה מהזליגה של הפחד שהקהילה תתבולל, תלך לחברה אחרת. וכאן הפתרון. סוג של פתרון. לא נעשה מעבר. היא עדיין נשארת בתוך הקהילה היהודית. אוקיי, זה לא, אני לא חושבת שהפרטים האלה, שהפרטים החשובים כאן זה הגדר, זה הגבולות. זה לשמור את הגבול, לא לתת לחצות את הגבול. זה כאן מה שמעניין. וכאן משתמשים בסיפורים ובאגדות שמיוחסות לכוחות הפלאיים של אדם מסוים, במקרה הזה של שבזי, כדי שהדבר הזה יקרה. כדבר, או למעשה שהדבר הזה לא יקרה. אבל אני חושבת שיש הרבה מיתוסים שהם קשורים בשבזי, ושגם מבטאים את המאוויים של הקהילה. שבזי כאן הוא סמל. הוא לא אדם בפני עצמו, זה לא שבזי. זה הדימוי של שבזי. שגם אגדות העם נעזרות בו כדי לבטא כל מיני רצונות של הקהילה, של בני הקהילה. כמו למשל, אנחנו יודעים שהמעמד של היהודים היה בתחתית המעמד החברתי בתימן. והנה, דמות מסוימת מתוך הקהילה, היא זו בלבד שיכולה לרפא את האימאם בשעה של מחלה אנושה. יש סיפור על שבזי, שהאימאם חלה מאוד,
הוא הזמין את, את הרופאים המעולים ביותר בממלכה, במדינה, שירפאו אותו, והם לא הצליחו לרפא אותו. לא הצליחו, הרופאים הטובים ביותר. ואז אחד מהם אמר, אוי, שמעתי על אדם ששמו שבזי. בוא נפנה אליו. והנה שבזי בא, והוא קרא בספר הזוהר, וחיבר כמה אותיות, ואמר מה שמאמר, ובא, אמר את הנוסחה שהוא, שהייתה לו ליד האימאם, ולפתע, האימאם פקח את עיניו, לא רק פקח את עיניו, הוא מיד רצה לאכול. אחרי שהרבה זמן הוא לא אוכל ולא שתה, הוא היה ממש על ערש דווי. והנה, הנה תראו, היהודי הזה בלבד, בשל חוכמתו, בשל התושייה שלו, בשל היכולות שלו, הנה כאן הוא ברמה הרבה יותר גבוהה מאשר כל המלומדים של העולם האסלאם, כל הרופאים של הממלכה. הנה, רק הרופא שלנו, אנחנו, יכול להציל את המלך. אבל זה דומה לגמרי עשיות במקומות אחרים, שהיהודים במקומות אחרים, גם באירופה, במקומות אחרים, זה סיפור על היהודי האחד והיחיד שיכול לעשות מעשים גדולים וחשובים. יש בזה מוש, משום ההדרה של היהודי מול באמת המצב האמיתי שלהם. הוא מצב שהוא די מדוקא הרבה פעמים, הוא די מושפל במקומות רבים. זאת אומרת, יש כאן את המשחק הזה, שהאגדות האלה יש להם תפקיד. יש את הסיפור אחר של מכת הרבה, שהייתה בתימן, והרבה חיסל את, את תבואת הארץ, והארץ ממש עמדה בפני סכנה של רעב גדול. שוב, חכמי האסלאם ניסו לבוא ולעזור לאימאם למצוא פתרון, לא מצאו. הגיע שבזי, פנו לשבזי, והנה שבזי. יכול היה בתוך תפילה קצרה, בתוך אמרה מסוימת, לעשות מעשה, ומיד הרבה נעלם, והכל בא על מקומו בשלום. זה על, על גדולתו של שבזי. אבל יש גם דברים אחרים שקשורים במותו, או סיפורים עליו, באופן אישי עליו. כבר בראשית המאה ה-20, החוקר החשוב בכר שחקר את שירת תימן, מצא סימנים והיבטים שבתאיים בשירה של רבי סלם שבזי. יותר מאוחר, החוקר אידלזון עוד המשיך ופרסם ב-1919 מאמר על שירתו העברית של רבי שלם שבזי, ושם הוא הרחיב את הנושא הזה של היבטים שבתאיים בשירתו. הקהילה היהודית נרעשה, יוצאי תימן, ואחד מראשי הקהילה בירושלים, רבי אברהם נדב, כתב מכתב, מאמר זועם, שהפריך את, או ניסה להפריך את הקביעות ואת המסקנות של אידלסון, ואמר שאין הכוונה לאמונה בשבתאי צבי, אלא אמונה, מה שאנחנו מוצאים בשירתו של שבזי, היא אמונה כללית במשיח. ויש שם ציפיות משיחיות בכלל, ולאו דווקא רמזים להופעתו של שבתאי צבי, או למשיח השבתאי. אבל האחרונה, כפי שאנחנו ראינו, התגלו שירים שהיו מוכמנים בכל מיני דיוואנים שונים שרק לאחרונה התגלו ונראו וחוקרים בדקו ויש ודאות שהם נכתבו על ידי רבי שלום שבזי, ושם אנחנו ראינו שיש שם התייחסות לגמרי ברורה גם לידיעות על הופעת המשיח בשנת 1666 וגם לשמו, ממש מזכירים את שמו באופן ברור, את שבתאי צבי, נתן העזתי, מוזכר, כבר אין שום פיקפוק. אם קודם היה אפשר לתרגם איזשהו צבי באיזשהו מאמר, באיזשהו שיר, ולומר זה סמל לתשוקות, לתשוקות גאולה או משהו כזה, או צבי ששיר השירים,
היום כבר אי אפשר, זה מדובר על שבתאי, ככה הוא נאמר, שבתאי צבי ממש, באופן ברור, על נתן, הנביא של שבתאי צבי. לא יודע, היה קשה לקבל שהמשורר הנערץ והחשוב כל כך בקהילה, נתב להאמין במשיחיותו של מי שאחר כך הוכרז כמשיח שקר. זאת היה קשה לקבל שאישיות כל כך חשובה, כל כך משמעותית בחייהם של יהודי תימן, הוא כאילו הלך לכיוון שהוא בלתי מקובל ביהדות בכלל. בוודאי. גם החוקרים יותר מאוחר, גם החוקרים יוצאי תימן, בהיסוס רב מאוד, בהיסוס ממש רב, היו מוכנים לדבר על, על שבתאי צבי כדמות המופיעה בוודאות בשירה של שבזי. המיתוס הזה של המנהיג הרוחני, המנהיג של בטח תרבותי, של יהודי תימן, וזה לא נעים, כן? לא נעים לראות שהוא תומך במשיח שקר. לא נעים. בוא נשמור את הכל בתוך הבית, בתוך הדיוואנים הסגורים האלה שלא נפתח אותם, ואז שבתאי צבי הוא יהיה בקהילות אחרות ולא אצלנו. אוקיי? אבל הדברים מסתבר, יש להם את הדמרת, היה הדינמיקה שלהם, האמונה המשיחית הייתה חזקה מאוד, וכאשר הגיעו מכיוון של ארץ ישראל, הידיעות שהופיע שבתאי צבי, אז הוא הופיע גם בתימן. כן, הופיע לפחות בהבנה, כן, מהדימויים, של המשמעויות. אנחנו לא יכולים להחביא את זה כבר יותר אחרי השירים שפרסמו, ופרסמו שני חוקרים מאוד מאוד חשובים, פרופסור טובי ופרופסור רצבי, פרסמו את השירים האלה שכל אחד מהם פרסם מאמר די ברור, שמדבר על על שבתאי צבי בשירה של שבזי. שבזי באמת הפך להיות דמות מיתית, דמות מיתית בעולם של יהודי תימן. ונקשרו בשמו אגדות שונות שחלק אנחנו הזכרנו כבר. אחת האגדות מדברת על יום פטירתו. האגדה אומרת ששבזי נפטר בערב שבת, יום שישי בערב, ואז הייתה בעיה, צריך לקבור אותו ואז השבת ייכנס, או לדחות את הקבורה שלו למוצאי שבת, והייתה כאן התלבטות. אז החכמים, חכמי המקום, מתייעצים ביניהם, ולפתע זרחה השמש, לא רק זרחה, השמש התעכבה בשמיים, כך שהיום לא ירד, ואפשר היה לקבור אותו. ואז מסתבר שגם הקבר היה קרוי. הקבר כבר היה קרוי, והתכריכים היו מוכנים, ומעל, מעבר לזה, שבזה מסתבר, הוא טבל לפני מותו. כך שהקבורה הייתה, ניתן היה לקבור אותו בערב שבת, כך שהגופה לא תהיה הלנת המת. והקבר של שבזי בעיר טאץ, הפך להיות מקום קדוש ליהודי תימן. אני חושבת שזה אחד, אני חושבת, עד כמה שידוע לי, זה המקום היחידי שהוא בתימן, שהפך להיות מקום לעלייה לרגל של יהודים בתימן. לא, אין דמות אחרת שהפכה להיות מקור של, או מקום של עלייה לרגל. ושוב, זה מתחבר לכל ה... מה שחשבו היהודים מתימן על הדמות הזאת, הדמות הפלאית, הדמות שיכולה להתפלל עבורו, הדמות שיכולה לעזור לקבל חסדי שמיים. והייתה עלייה לרגל, אנשים שחיפשו מזור לבעיות שונות, או ביקשו תקווה, עלו לקבר של שבזי ושם השתתחו על קברו, בתקווה לקבל את מבוקשם דרכו. עוד דבר מעניין שקראתי באיזשהו בעדויות מהזמן האחרון, שהיו מחכים, ליד הקבר יש נחל קטן, ואנשים היו מחכים שאיזשהו עלה, איזה כיסם של עץ,
יזרום בנחל, והיו לוקחים, זה מגיע להם העלה בנחל הזורם, והיו לוקחים את העלה הזה, למשל. זה היה סימן ואות שהנה תפילתם התקבלה. השימש להם מעין קמע, שהנה התפילה שלהם עומדת להישמע. אני חושבת שהן אגדות יפות מאוד. אגדות מעניינות מאוד. אני חושבת שיש בהם משהו שמסמל את המאוויים של הקהילה היהודית. יש בהם משהו שמסמל את האנושי. יש בהם משהו שמסמל את העמדה של היהודים בכלל בתור החברה הכללית המוסלמית. מה הם היו רוצים? מה שהם היו רוצים מתגלם בדמותו של שבזי, ביכולות שלו, בכוחות שלו, בידע המופלא שלו, בחוכמה שלו, בידע הרפואי, בידע הקבלי, בחוכמת ישראל. כל הדברים האלה שהם היו אידיאל, יכלו למצוא בדמות הזאת שנוצרה דמותו של שבזי. קהילה למעשה, זאת אומרת, מעבירה, בניגוד ליצירה של שבזי, שהיא יצירה כתובה, היצירה על דמותו היא יצירה אוראלית שהיא עברה בעל פה והתגבשה במשך הזמן, וגם יש לה תוספות ושינויים מסוימים, גם לפעמים במקום מסוים. יש משהו שאתה משנה את הסיפור שמתאים למאוויים של היהודים באותו מקום. זו תופעה שהיא מתגבשת במשך הזמן. היום אין לנו סיפורים חדשים על שבזי. כמו ש... נאמר פעם בתימן היו שדים, הם היו בסביבה, הם היו בתוך הבית, הם היו המרחב הציבורי, הם היו בשדות, והיו בדרכים שיהודים הלכו בדרך, והיה להם דיאלוג עם השדים האלה, כל מיני סוגים של דיאלוג. כאשר הגיעו לארץ ישראל, השדים נעלמו. אני זוכרת שיש כאלה שהסבירו את זה, שהשדים מפחדים מברזל. ובארץ יש כל כך הרבה ברזל, שהוא דוחה אותם. והם אינם פה. אבל הם אינם פה, הם אינם פועלים. כי יש פה דברים אחרים חוץ מהשדים. דברים אחרים שמפריעים לבני אדם. אבל השדים האלה היו, היה להם תפקיד מאוד מאוד חשוב. אין תאורה, אין כלום, אבל בלילה השמיים מאירים. לא כמו אצלנו, כבר אין חושך, אין אור בלילה שהוא אור טבעי. והתופעות האלה, הרעש הטבעי הזה, אולי שמשהו שונה, כמובן אפשר להסביר את זה על ידי היצורים האלה הפילים. לפעמים שמשהו קורה לאדם, איזו מחלה מסוימת, שפתאום נפל, זה יכול להיות ששד גרם עזר. או מישהו נתקל בדרך באיזשהו... נתקל ונפל. איך זה יכול להיות? הייתה שדה אחת מאוד מעניינת, אני נזכרת בה עכשיו תוך כדי שיחה שקוראו לה אומה סוביאן. לא שמעת עליה? לא. שדה נחמדה מאוד. אומה סוביאן פירושו של דבר, הם הילדים. היו לה הרבה ילדים. והיא הייתה הולכת בדרכים ומאיימת על בני אדם. ומשהו מיוחד בה שהיו לה שני דדיים ארוכים מאוד, שאחד מהם היא שמה על כתף שמאל, והשני על כתף ימין. וכאשר אנשים היו הולכים בדרך, אם מי מהם היה, אם אנשים ש... אם הוא היה מצליח לינוק מאחד מהשדיים שלה, היא הגנה עליו, היא התייחסה לו כמו אחד מילדיה. ואם לא, היא הייתה יכולה לפגוע ולעשות דברים איומים, רעים מאוד. אבל היו כאלה מיוחדים, שהם ידעו לקרוא או לומר איזה שם מיוחד שקבלי, השתמשו בקבלה מעשית, רק יחידים, יחידי סוגלה, לא כל אחד, ויכלו לבטא בכל רם את הנוסחה, ואז הייתה נעלמת, ויכלו לשלוט בה. זאת אומרת, היו כאלה שיכלו. אבל אלה שהלכו בדרך, לפעמים היה מסוכן מאוד. מיוחד אם היו מגיעים לאזור של מעיינות. שם בכלל הייתה סכנה גדולה מאוד. אני ראיתי שיש ממש הקבלה, גם מבחינה של הזמן, של התפרצויות משיחיות מוסלמיות,
ואחרי זה, במקביל, התפרצויות משיחיות יהודיות. זאת אומרת, הדברים הזיעו אחד את השני. לא רק זה, אני ראיתי שמוסלמים האמינו בדמויות משיחיות יהודיות. זה לא אומר שהאמינו שהוא המהדי, אבל האמינו בערך, בתרומה המשיחית האפוקליפטית שלהם, שלפחות הם מבשרים משיח. זה נראיתי בספר שלי, במחקר שלי. דבר נוסף ראיתי במחקר שלי, האפוקליפסות, שנכתבו על ידי יהודים, בשפה היהודית ערבית. אני ראיתי שהחיבורים שנכתבו על ידי יהודים, עבור יהודים, הוכנסו לתוכם אלמנטים מהאפוקליפסה המוסלמית. מרעיונות של, של המוסלמים שרצו לקדם או ציפו לבואו של המהדי המונתזר, של המהדי הנסתר שלהם. ממש, האפוקליפסה היא בדרך כלל יצירה שהיא נכתבת בזמן מסוים, והיא טוענת שהיא נכתבה בזמן קדום. והיא מכניסה, מכיוון שהיא נכתבה בזמן קדום, כן, כביכול, היא מכניסה גם כמה ידיעות אינפורמציות של הזמן הזה, של הקורא, שזה מראה את אחת ההוכחות לאמיתות של הנבואה האפוקליפטית. אז בתוך האפוקליפסה היהודית נכנסו הרבה, גם יסודות מתוך, למשל, מתוך התלמוד, על מה קורה בשבוע שבן דוד בא. יש ממש תיאור של כל מיני אירועים אפוקליפטיים לפני בו, של, כמו היהודים, העם עוזב את התורה, התנהגות לא מוסרית, כמו אסונות טבע מסוימים. שבוע שיש שם פירוט של אסונות, הולכים ומתגשמים, ואז גם מכניסים את הנושאים האלה, ולפעמים גם מטבלים בשבוע הזה אירועים של הסביבה, והנה אנחנו רואים שכיצד הנבואה הזאת שנאמרת בתלמוד, היא באה לידי ביטוי היום באירועים שקוראים לנו כאן. ויש שם לפעמים שמות של האימאם המקומי, או המושל של העיר סנעא באותה עת, מזכירים את דמויות אפוקליפטיות, אנטי-משיחיות, מוסלמיות שעומדות להגיע ממזרח בדרך כלל כדי לאנטי-קריסט, דמות של אנטי-קריסטוס כזאת שהיא גורמת למהומות ואי סדרים. ואז מופיע בן יוסף, משיח בן יוסף, ונלחם באותו משיח, או דמות משיחית, לא משיח, דמות משיחית מוסלמית, והרבה בכל האפוקליפסות שאני קראתי, אנחנו לא מוצאים, שהדמות המשיחית היהודית הורגת את הדמות המוסלמית. זה מעניין, אני לא מצאתי את זה. יש מין, אנחנו יודעים שבסופו של דבר מופיע משיח בן דוד. בסופו של התהליך, אחרי מלחמות, הרבה פעמים משיח בן יוסף נהרג, אבל אנחנו לא מוצאים את מותו של המשיח המוסלמי, או הדמות האפוקליפטית, לא המשיח. זה מעניין, כי זה אומר משהו על הקבלה של האמונה של הסביבה. היא כל כך מוטמעת, עד שבחלק מהתהליכים האלה, אז הבשורה באה דרך מכה, או הדמות האפוקליפטית עוברת דרך מכה, ואז היא באה לתימן. הוא בא מהמזרח, הרבה פעמים על משריקי, דמות שקוראים לה על משריקי, מהמזרח, מהמזרח, מהמדבר העצום והנורא והמפחיד שהוא בדמותו, בגבול של ערב הסעודית היום. יש הערכה לדמות, לאמונה המוסלמית? כן, יש הערכה לאמונות של השונה, של הסביבה השנייה. אותו דבר אנחנו רואים בדומה שהמוסלמים הרבה פעמים מקבלים את הטענות האפוקליפטיות של משיחים יהודיים. למשל, המשיח שכוחל הראשון, היו לו מעריצים מוסלמים שבאו להר תהיה לבקר אותו, באו לחלות את פניו. ואילו המשיח השני, שכוחל השני, גם הוא אחרי הראשון, שהוא טען שהוא המשיח שכוחל הראשון שנהרג, כי העולמה חשבו שזה נורא שמוסלמים עולים לרגל לתואם משיח יהודי, ואז דאגו שיוציאו אותו להורג. ואז קם, כעבור כשנה וחצי, אדם אחר ואמר, אני הוא שקם לתחייה,
והציפייה הייתה גדולה מאוד שהוא באמת יקום לתחייה, אז הנה קם לתחייה שוקר כוחל השני, ואותו שוקר כוחל השני אסף מעשר מהציבור היהודי וחילק מעשר. מעניין שהוא גם אסף מעשר ממוסלמים, והוא גם חילק כספי צדקה למוסלמים. תראי, אני כתבתי באחד המחקרים שלי, דיברתי על זה, על יהודים שהיו רוכלים, ולא רק רוכלים, אני באזורים הכפריים. בסנה הייתה יותר הפרדה, אבל יהודים באזורים הכפריים ממש חיו אחד בתוך השני, והיו באים לסמכות אחד של השני. הם לא אוכלים אף פעם בשר משחיטה של מוסלמים, אבל היו אוכלים לחם, והיו אוכלים סמנה, והיו אוכלים בכלים שלהם. ופעם אני דיברתי על זה, היה ככה השתוממו, או מישהו, את יודעת מה, אני פעם אחת תראי עוד יותר מזכיר לי, אני מדברת אסוציאטיבית עכשיו, בגללך, אז הראיינתי לפני שנים, מישהו שבאזור הכפר, ואז הוא סיפר לי שהם לשלם את בכפר שלו, לשלם את הג'יזיה, את מס הגולגולת, זה היה לא בכסף, אלא בעבודה שהם עשו בכפר. ואז בסוף, תמיד זה היה פעם בשנה, ובסוף השנה השייח היה מזמין את כל היהודים לסעודה, ונותן להם מיני מאפה, ונותן להם מוצרי חלב, סמנה ודברים אחרים, שזה נחשב מעדן. ואז הוא אומר לי, ואכלנו בכלים שלהם. הוא פתאום תופס את עצמו. הוא ככה כאילו רוצה להסתיר את הפנים שלו, שהוא אומר, הוא פתאום נזכר שאכלנו בכלים שלהם. הכל היה בסדר שם. שהגיעו לארץ ישראל באה הרבנות הראשית ואמרה לנו, שעל צמר גפן צריך להיות כתוב כשר. יש בתי עסק, אומרים, אנחנו נשמור על העסק שלנו, אנחנו מבטיחים, אנחנו שומרי כשרות. בתימן זה היה מספיק שהמוסלמי אמר, אני לא מבשל מוצרי בשר בכלי הזה. לרבנות הראשית, שמישהו אומר, היום פה במדינת ישראל, במדינת שכל היהודים, אני שומר את המטבח שלי כשר, לא מספיק. ולכן היחסים היו הרבה יותר, היו שיתופי פעולה שונים. כמובן שהמעמד של היהודים היה כמו שהוא, זימים. כן? הכרה במעמדם החברתי, ברגע שהם הכירו במעמדם החברתי והפוליטי כפי שהוא, כזימים, כאזרחים מדרגה שנייה, ולא ניסו לשנות אותו או לערער עליו, אז היחסים היו טובים. ברגע שהם ניסו, כמו בתקופה השבתאית, בהתעוררות השבתאים, לערער על זה ולומר, אנחנו עוד מעט נהיה אדוני הארץ, אז הם נענשו וקשה.